שלם פועל בעולם ללא הרף. זה מוסבר הרבה בספר דרך תבונות של העם אחד. הסיבוב האלוקי הארוך מאוד איך ריבונו שלם דוחף את ההוויה מלמטה למעלה. הרמח"ל אומר העולם נברא נמוך, הכי נמוך שאפשר, שעדיין אפשר לעלותו, והוא הולך ומתעלה יום יום כמו אורולוגי שעון שהוא מלא גלגלים, וגלגל קטן מניע גלגל גדול, וגלגל מניע גלגל, וכך העולם הולך ומתגלגל עד שהוא מגיע לחריטה. יש דתות, הדתות לא מאמינות בזה. יש דתות שמאמינות במשיח, כמו הנצרות והאסלאם. כלומר, העולם הוא במצב לא טוב, ופתאום בנס במתנה מן השמיים יבוא ריבונו של עולם וישנה את הכל לטובה. כלומר, מאמינים במשיח אבל לא מאמינים בכוח האלוקי המשיחי שפועל בהוויה. הם מבינים את הגאולה העתידה כדבר שבא מבחוץ ולא דבר מיניה ובה, כמו הצמח שצומח מיניה, את צמח דוד הדרך מהרה את עצמך. בשביל זה צר רוח הקודש, כלומר חוכמה אלוקית עמוקה. בשביל זה צר ללמוד תורה של הכתב שמראה איך השם פועל בעולם. המדע החדש הבין שיש דבר כזה התפתחות, אבולוציה, שצורות מולידות צורות חדשות וצורות ישנות ומתקות מתוך תהליך פנימי עצמי. אבולוציה, התפתחות, זה לא מכוסה על ידי הביטוי שינוי. אדם נכנס לנגריה כל בוקר, רואה שהשולחן כל יום יותר טוב, הנגר הדביק את זה, גזר את זה, חתך את זה, אבל זה לא שהשולחן מתפתח, אלא שהנגר מטביח חותמו על השולחן מבחוץ באופן מלאכותי. אפשר לומר השולחן מתפתח, אבל הצמח מתפתח, והילד הקטן שנולד תינוק מתפתח, וככה כל המין האנושי מתפתח, כל ההוויה מתפתח מתוך איזה כוח פנימי. כל צמח, אומרים חז"ל, יש מלאך שמכה אותו
ואומר לו, גדל, גדל. כל צבע וכל מה שיש בעולם. יש כוח אלוקי שדוחף כלפי מחר. בספר אורות התשובה, בפרק ד' אולי, התשובה מהבאדם באה מדחיפה פנימית שבאה מדחיפה חיצונית. יש דחיפה חיצונית אלוקית מקיפה עולמים שחודרת באדם ונותנת לו דחיפה פנימית של התעלות מתמדת. כך כל ההוויה, כל ההוויה יש אור אלוקי חי ופועל. דחיפה פנימית, אפשר להגיד שזה נשמה? אפשר לומר שזה נשמה, אבל הדחיפה הפנימית זורמת דרך הנשמה, אבל צריך לשים סיב שהנשמה היא לא דבר פסיבי, נח, שוקט על שמריו, אלא שהיא כוח פנימי שדוחף את האדם כלפי מעלה ולוהרת. להסביר הסבר נוסף מה זה הנשמה. כדי להבין את זה כי בבחינה הסתכלותית חיצונית שטחית לא רואים. אני רואה אור אלוקי גדול מלא חיים בשולחן הזה, בצמח הזה, בהיסטוריה הלווית הזאת, מדי שאני לא רואה. אבל רוח הקודש מראה, מראה מגלה בבהירות. רוח הקודש זו חוכמה עליונה שמקבלת סייעתא דשמיא מנבואה. זה לא נבואה, אבל זה הבסיס לנבואה. מי שאין לו רוח הקודש לא יכול לקבל נבואה. אין כלי. מי שאין לו צלחת לא יכול לקבל מראה. בגלות יש רוח הקודש, אבל אין נבואה. אבל לא יכול להיות נבואה בלי רוח הקודש. מסכת מגילה דניאל ראה, ושלושת האנשים לא ראו. שלושת האנשים זה חנניה, מישאל וזריה. שלושת האנשים זה חגי, זכריה ומלאכי. הם לא ראו. ודניאל ראה. אומרת הגמרא, הם עדיפים מדיו והוא עדיף מהם. הם עדיפים ממנו כי הם נביאים והוא לא נביא. הוא עדיף מהם כי הוא ראה והם לא ראו. קשי על הגמרא, אם הם נביאים והוא לא נביא, איך יכול להיות שהוא ראה והם לא ראו? תשובה, אומר הרב, ואורות הקודש כערך הלב, רוח הקודש שלו יותר גדול מרוח הקודש שלהם. אבל השם מדבר אם מישהו רוצה לדבר. הוא רצה לדבר איתם ולא רצה לדבר איתו. לכן הם היו נביאים, הוא לא היה נביא. כי אלה שלבים של מעבר
בין מצב הגאולה למצב הגלות, שלא כל מי שראוי לנבואה מקבל נבואה. זה מעבר כזה. דניאל היה גדול מהם ברוח הקודש. אנחנו השיג דברים שלא השיג. אבל השם דיבר איתם ולא איתו. למה? אנחנו לא יודעים. השם מדבר עם מי שהוא רוצה ולא מדבר עם מי שהוא לא רוצה. לא רוצה לדבר עם ברוך בן אריה, שהיה ראוי לנבואה. תלמידו שירמיהו. אומר לו השם, אל תבקש גדולות. מה זה גדולות נבואה? כי עכשיו זה חורבן. השם רצה לומר ליעקב, ליצחק אבינו, איפה יוסף, ולא רצה לומר ליעקב אבינו. רוח הקודש הוא כישרון פנימי, עליון, נסגר, שזה סייעת הדשמיה למאמץ של החוכמה. וזה קיים גם בגלות. אבל נבואה זה לא קיים. זה כבר קשור לתבנית כלל ישראל. אומר הרמח"ל, מי שמגיע למדרגת הקדושה, אחרי הקדושה מגיע לרוח הקודש. הוא לא אומר אם ואולי, לא, מגיע. גם קדושה, חצי עמל, חצי מתנה מהשם. הוא אומר, אבל אם אתה עמל, חלק שלך, עכשיו ניתן סייעתא דשמיא. וגם, אותו דבר, וגם רוח הקודש. מי שמתעמק בחוכמה האלוקית, הוא מקבל רוח הקודש. ככה כתוב בספר מסילת ישרים. ככה כתוב בספר שערי קדושה של רבכם ויטלי. ככה כתוב ברמב"ם. הלכות יסודי התורה. שהוא מסביר מה זה נבואה. פרק זה מיסודי התורה לדע, מיסודי הדת לדע, שהאל מנבא את בני אדם. השם מדבר אל הנבואה, ואין הנבואה חלה אלא על צריך כלי קיבול כדי לקבל את הנבואה. אלא על חכם, גדול בחוכמה, גיבור במידותיו, ולא יהיה יצרו מתגבר עליו בדבר בעולם, אלא הוא מתגבר בדעתו על יצרו תמיד. הוא בעל דעה רחבה נכונה עד מאוד. הוא מלא חוכמה עצומה, כל כך עצומה, שהוא תמיד מתגבר ליצרו. יצרו לא מצליח שנייה אחת להתגבר עליו. בגלל גודל דעתו, הוא מתגבר בדעתו היצרו. אדם שהוא ממולא בכל המידות האלה, שלם בגופו, אם הוא חולה כל הזמן יקשה לתפקד, שיכנס לפרדס וימשך באותן העניינים הגדולים הרחוקים. הוא לומד איך השם מנהיג את העולם, ותהיה לו דעה נכונה להבין ולהשיג. הוא מתקדש והולך, הוא פורש מדרכי כלל העם,
הולכים ממחשכי הזמן, עסוקים בשטויות ובנים, בולם ומזרז עצמו מול הזמן מידת הזריזות. הוא מלמד נפשו שלא תהיה לו מחשבה כלל באחד מדברים בטלים, ולא בבלי הזמן ותחבולותיו, אלא דעתו פנויה תמיד למעלה, קשורת הרד הכיסא, להבין באותן הצורות הקדושות התאורות, ומסתכל בחוכמתו של הקדוש ברוך הוא. כולה מצורה ראשונה תמור הארץ ויודע מהן גודלו. מיד רוח הקודש הורה עליו, מיד. זאת אומרת, זה אוטומטי, מיד. ובעת שתנוח עליו הרוח, תתערב נפשו במעלת המלאכים הנקראים אישי, ויפר להישחרר ויבין בדעתו שלא כמות שהיה, אלא שניתלה על מלאת שר בני אדם החכמים וכו' וכו'. ואז בעת שתנוח עליו רוח הקודש, אז מתערבת נפשו במעלת המלאכים הנקראים אישים, שדרכם זורמת הנבואה, ויעבר לאיש אחר. אדם סוג אחר לגמרי. איך אני יודע שדרך האישים זורמת הנבואה? כי זה קצת לפני כן. בפרק ב' פרק ג' פרק ב' הלכה זין, מעלה עשירית היא מעלת הצורה שנקראת אישים, והם המלאכים המדברים עם הנביאים ונראים להם במראה הנבואה. לפיכך נקראו אישים שמעלתם קרובה למעלת דעת בני אדם. אז יש פה שתי מדרגות. יש רוח שזה מתוך קדושה וטהרה ולימודים עצומים, אדירים, מיד רוח קודש הורה. אחר כך מתערבת מדרגתו עם מדרגת האישים, הוא נהפך לאדם אחר. זה נבואה, זה אין בימים. אבל רוח הקודש יש. כמובן זה לא מה שאנשים חושבים, שרוח הקודש זה הרב, פתחתי חנות, ארוויח, לא ארוויח. אתם מוכנים לא לבלבל במוח לרב עם הדברים האלה. הוא יועץ כלכלי הרב, מה אתם רוצים? אפשר לקבל ספר התניא, יש ספר התניא, אני מבין לו במוח. מה שאתה רוצה להרוויח כסף זה לגיטימי, אדם צריך להתברנס, אבל מה אתה מבלבל במוח לרבנים הזה? אבל יש לו רוח הקודש. אבל עכשיו קראת מה זה רוח הקודש, בקרה הסברנו לך ברמב״ם מה זה רוח הקודש. הרמב״ם לא אומר שהוא יועץ כלכלי, אנחנו לא נגיד יועץ כלכלי. יכול להיות רב שיש לו רוח הקודש, הוא גם למד באוניברסיטה כלכלה, למה לא? הוא יועץ כלכלי. או שהוא גם למד רפואה, או יועץ רפואי, תעשה ניתוח כזה, יכול להיות. איגרת כף ב' בסוף התניא, אהוביי, אחיי ורעיי, אני אוהב אתכם מאהבה מסותרת תוכחת מגולה, אבל אני חייב לתת לכם על הראש. אבל זה לא אומר שאני לא אוהב, אני אוהב אותי. לוחו לה ונבקחה, בוא נלמד יחד, נוכיח דברים, זכו ימות עולם.
והנה שנות דור ודור, נבדוק. וכל אורך ההיסטוריה שלנו, ההייתה כזאת מימות עולם, תביאו לי דוגמה אחת. ויהיה איפה מצאת מנהג זה. באחד מכל ספרי חכמי ישראל הראשונים והאחרונים, להיות מנהג ותיקון, לשאול בעצה גשמיות. איפה ראיתם ששואלים רב עצות גשמיות? תביא, תראה לי המשנה והגמרא, תראה, תביא. תדעת מה לעשות בענייני העולם הגשמי. אין דבר כזה, אתם מבזבזים לי זמן. אף לגדולי חכמי ישראל הראשונים, קטנאים ומוראים, אשר כל רז לא אנס לה ונעירים לה שבילין דרקיה. איפה ראית ששאלו תנאים ומוראים עצות כלכליות ורפואיות? אבל הנה הרמב״ם נותן עצות רפואיות בהלכות דעות פרק ד'. אבל הוא למד את זה מגלינוס, כי הרמב״ם למד באוניברסיטה רפואה. יכול להיות תלמיד חכם שהוא גם רופא, יכול להיות תלמיד חכם שהוא גם יודע לתקן אופניים, אבל הוא לא למד בגמרא לתקן אופניים. מה אתה רוצה ממנו? כי אם לנביאים ממש, נביאים זה משהו אחר, אשר היו לפנים בישראל, כי שמואל הרואה אשר עלה אליו שאול לדרוש השם על דבר האתונות שנבדו לביא. כי באמת כל ענייני אדם לבד מדברי תורה ביראת שמיים אינם מושגים רק בנבואה, ולא לחכמים לחם. החכמים הם לא יודעים לתת לך עצות הלחם, רק דברי תורה ביראת שמיים, רק. כמאמר רז"ל, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. ושבעה דברים מכוסים, אין אדם יודע במה מסתכר. אדם לא יכול לדעת במה הוא ירוויח. ומלכות בית דוד מתי תחזור בו, והוא לא יודע מתי יבוא המשיח. הנה ישבו זה לזה, כמו שאתה לא יכול לדעת מתי יבוא המשיח. ידוע טיפח עצמן, מחשבי קיצין, אתה לא יכול לדעת איזה עסק אדם ירוויח. אחר אני רוצה להיות מיליונר, ועם הכסף עזור לישיבות, תגיד לי איך להיות מיליונר. אני לא יודע, אני מיליונר. אז בשבילו למדת תורה. למדתי תורה בשביל יראת שמיים ודברי תורה. לא למדתי כלכלה. גם כלכלן לא תמיד יודע. אבל כתוב, נהנים ממנו עצה ותושייה. זה בדברי תורה עצה, עצות איך לעבוד את השם. אבל אתם לא מבינים מה שאני אומר, הוא אומר בהמשך, כי אתם במצוקה כלכלית כל כך גדולה, אז אתם נתלים בזה. אז בבקשה, להפסיק לשאול אותי עצות כלכליות בזה. אבל פי שיש גם בדורנו הרבה רבנים יכולים לתת עצות כלכליות. למה? כי שאלו אותם כל כך הרבה פעמים שבסוף סברו ניסיון, אבל לא למדו את זה בישיבה או בגמרא או ברוח הקודש, ודאי לא ברוח הקודש. מה זה קשור לרוח הקודש? קראנו ברמב״ם. אפשר לקרוא גם מסילת ישרים, איך מגיעים לרוח הקודש? אפשר לקרוא וזה. איבדתי את הענק שלי, הרב, את הענק שלי, אני לא יודע. איש ואשתו באים אל הרב ואל הרבי בבוקר, רבי, ווס, ווס, בלילה, והוא שודדים, גבו לנו את הכסף. אמר לשמש, תגיד להם איפה הייתי הלילה. הרב היה במיטה בלילה. אתם רואים?
זה לא אני גנבתי. אז אנשים לא מבינים מה זה רוח הקודש. חושבים שרוח הקודש זה טריקים של רבנים. נסדר לך פרנסה, נסדר לך שידור, נסדר לך ילדים, להתפלל, ודאי להתפלל תמיד, תפילה זה דבר גדול. אבל אפשר להתפלל גם בלי רוח הקודש. כל יהודי פשוט מתפלל, והתפילה פועלת. אבל מה זה קשור לרוח? יש הרבה סיפורים, אולי זה הכל מעשיות של רבנים שידעו דברים שאי אפשר לדעת בכוח חיובי. כל זה... הוא מקשה קושי אבון את הארץ. ידעו הרבה דברים, אולי זה סיפורים. צריך לבדוק על הסיפורים האלה. אני לא מכיר סיפורים האלה כאלה. על הרב שלמה זלמן אוירבך. לא חצי סיפור. ועל הרב אלישיב, ועל הרב ווזנר. אני לא מכיר סיפורים גדולים. איך זה? איך זה שתלמידי חכמים גדולים אין עליהם סיפורים? וחכמים שאני לא יודע מי הם בכלל, יש מלא סיפורים. הסיפורים האלה אומתו, התבררו, וזה סתם סיפורים. בטי יאמין לכל דבר. ואם יש לך חכמים כוח להציל מסיפורי הצלה, הנה היהודי הזה קבע לו הבטן, הציל אותו וזה, אז הייתי מעוניין לדעת למה הם לא הצילו 6 מיליון יהודים, שזה יותר מהיהודי הזה ששוקף בטן. למה לא הציעו 6 מיליון יהודים? נכון? לא, אולי השם גזר. לא אולי, ודאי השם גזר. אבל גם היהודי הזה שיש לו כבית על השם גזר. ולמה לא יודיעו לי, יסדרו לי, שכרטיס מפעל הפיס יזכה? זה לא מסובך. אנשים עניים, הרבה חרדים באמת עניים, אין להם אוכל, כפשוטו אין להם אוכל, ובישיבות כשאין כסף יהיה לנו ברוך הקודם, אני אברך את הכרטיס, כל כך כאן יבוא לו את הכרטיס, יגיד ריבונו של עולם, ועוד הכרטיס ונגמר. איפה הרבנים שלך שעושים מופתים? למה הם לא מברכים כרטיס מפעל הפיס? הרי צריך כסף, לא כסף בשביל מותרות ושטויות, בשביל הקיום. איפה הם? אם הם יודעים לעשות מופתים, זה מופת כללי, אפשר כמה מיליון שקלים כל שבוע וגמרנו. איפה הם? איפה היו בבית הכנסת? נכון, בארנוף רצחו הרבה יהודים. למה לא הודיעו לפני כן לסגור את הדלת? איפה הם היו? הרבנים שלך, שלך. איפה הם היו? הנה עובדה. שהרב בירך אותו, היה חולה, הרב בירך אותו, הוא כבר לא חולה. טוב, עכשיו, כיוון שאולי תיקלע למצבים כלכליים קשים, אתן לך שיטה, אתה מרוויח כסף. אתה תיקח נייר קטן, כזה, כאילו יותר קטן, תכתוב על זה משהו, כל מי שחולה, אתה נותן לו את זה, הוא בולע, הוא משלם 150 שקל, נכון? זה לא הרבה, והוא מבריא. איך הוא יבריא מזה? כי 80% מהמחלות
נתרפות בלי שום טיפול. כמובן, אף אחד לא ייקח סיכון של 20%. ניקל 80% יתרפו על ידי זה. תגידו, תודה, תודה. רופאים מקשקישים ובדיקות, זה בלבול מוח. זה. אבל 20% לא יתרפו. רגע, רגע. עוד 5% יתרפו כי יאמין. קוראים לזה פלצבו. מאמינים לך. 85%. עוד 5% יגידו, זה לא יכול להיות שלא נתרפא. עובדה, כל כך הרבה נתרפו ואני לא. אולי לא בלעתי נכון את הנייר, או לא האמנתי. ישתוק. 5% ישתוקו, כי השכן שלו יגיד לו, תגיד, אתה לגמרי מבולבל על הראש. הילדה שלך חולה, במקום ללכת לרופאה, אתה הולך אצל האידיוט הזה, לא לך ניירות, אתה לגמרי חזר לחיים. שותק. כן, עוד 15% נוטרלו. אבל 5% עוקשנים יתקפו אותי בתוכנית טלוויזיה. אני לא מפחד מהם. אני אזמין לתוכנית מכל השחשונים ל-5%. אחד יבוא עם ילדה קטנה, והילדה תגיד, תודה. וניצחתי. ואז אנשים, שאנשים יתחילו לספור עד 80, שזה קשה, זה גבוה, יהיה עשיר בברך בנביקה. כן, נתתי לך שיטה, איך להרוויח הרבה כסף, כמובן 10% בשביל הישיבה, ולאות אמון, אני אתן לך את הראשון שתוכל. לכן, אותות ומופתים. צריך, איך קוראים לזה? שיטה ביקורתית. מחקר מבוקר, אקראי, כפול סמיות. אקראי, כל מיני אנשים. מבוקר, לבדוק, כפול סמיות. שהחוקר, זאת אומרת, אני לוקח שתי קבוצות. קבוצה שקיבלה מופתים מהרב, וקבוצה שלא קיבלה מופתים. ונראה אם יש יותר. צריך להשוות שתי הקבוצות. נשאר שתי קבוצות אקראיות. לא, הקבוצה הזאת כולם בריאים וחזקים, ובאלה כולם גוססים. אקראיות. ושאדם לא יודע באיזה קבוצה הוא. זה נקרא מחקר סמוי, סמיות. כי אם הוא יודע, הוא מושפע, הוא מאמין. וגם החוקר לא יודע, זה נקרא כפול סמיות. הנחקר לא יודע, החוקר לא יודע. לכן. יכול להיות, אנחנו לא אומרים. יש דבר כזה. אבל זה לא מה שנקרא רוח הקודש. לא ברמח"ל. שידע מה זה רוח הקודש. ואיפה הוא ידע? כי היה לו רוח הקודש. ולא רבי חיים ויטל. כי היה לו רוח הקודש. ובוודאי לאריז"ל, לרבו היה רוח הקודש. ולא הרמב"ם. שאומנם לא היה לו, אולי כן היה לו רוח הקודש. הרמב"ם. רוח הקודש מסוג אחר. רוח הקודש, הסברנו מה זה. הרמב"ם מסביר שם, הכי ברור, הכי קצר. אבל אותו דבר אצל רבי חיים ויטל, רק הוא מסביר, הוא מפרט. הוא אומר גם בהקדמה, רוח הקודש יש כל הדבר. הוא אומר בעל התניא, אף אחד לא יודע מתי יבוא המשיח. ואותו דבר, אף אחד לא יודע איך יתפרנס. מה שבשלב מסוים חב"ד ידעו מתי יבוא המשיח, זה קטסטרופה שאי אפשר לתאר. אתה כן חב"דניק, אתה לא חב"דניק, אבל אתה חייב להודות שחב"ד זה זרם חשוב מאוד, מאוד חשוב. ומה שקרה להם עם
העניין המשיחי, הלב נקרא מזה. איך נפלו בתוך הבור הזה? אני לא מבין. איך אומרים בעברית? I can't believe it. אני לא מבין. אנשים חכמים. אנשים חכמים ומסורים. ונפלו לבור. לא כולם. יש מה שנקרא זרם המשיחיסטי ויש זרם המתון. יש גם כאלה שהם משיחיסטים והפכו למתונים. אבל גם הזרם המתון הוא לא לגמרי מתון. הזרם המשיחיסטי אומר שהרבי לא מת. אני לא מבין מה זה. לא מת. ודאי צדיקים במיטתם קרויים חיים. לא! הוא חי בגוף! הוא חי בגוף! אז יכול לראות בגוף? אפשר לראות? לא! הוא נסתר בשביל. הוא חי בגוף והוא נסתר. וגם בזרם המתון שמודים שהוא מת וכותבים זיעה זכו יגן עלינו, הוא המשיח. וכשיקום לתחייה הוא יהיה המשיח. מתי יקום? איך יקום? מתי כולנו נקום לתחייה? אבל מה אתם אומרים? אני לא מבין איך אתה נמצא. זה טירוף. זה טירוף. שאחז אנשים חכמים וצדיקים וטובים, אני לא מבין מה קרה להם. לא מבין. 300 רבנים חותמים על יער, אפשר למצוא את הנייר הזה, שהרבינו הוא המשיח, יחי אדוננו המשיח, ותכף ומיד, זה נחתם לפני 20 שנה, תכף ומיד הוא יבוא. איזה תכף ומיד? איך זה קורה דבר כזה? וחב"ד מפולגים לשתיים. אבל מי שמרים תחזית אחידה, לא נכון. מוסדות לימוד לחוד, ישיבות לחוד, עיתונים לחוד, בתי דין לחוד, הכל לחוד. אני כבר לא זוכר. שיחת השבוע זה כזה. אפשר לראות האם כתוב שם זיע או שליט. אף על פי שלפעמים, כדי לא להרגיז את הפלג השני, לא כותבים לא זיע ולא שליט. אני לא יודע מה שקרה. הטירוף הזה. אין הסבר אלא מה שנקרא שטיפת מוח. שטיפת מוח הכוונה. זה לא פתאום אמרו את זה. טפטף, טפטף, טפטף. הרבי, הרמם, לפעמים הוא רמז. שהוא אמר שהוא הרבי השביעי, האחרון, כי זה מידת המלכות, זה האחרון, אחריו אין יותר רבי, ובימיו תהיה גאולה. הוא אמר את זה כמה פעמים. לפעמים הוא רמז שהרייץ היה משיח והוא ממלא מקומו. טפטף רמזים דקים. עטו החסידים על הרמזים ואמרו הוא המשיח. אז מיד הוא אמר לא נכון, לא נכון, אסור לומר דברים כאלה. אתם מבינים את הסגנון? הוא לא אמר שהוא לא המשיח, הוא אמר אסור לומר. וזה יבלבל. אסור לומר, הוא כן אמר, הוא לא אמר. ופעם שרו יחי אדוני מלך המשיח, אז הוא עודד את השירה. אתם רואים. אבל למחרת הוא אמר לא, אני לא מסכים. פעם
ראש הפלג המשיחי בארץ, הרב הוא וולפה. רצה לכתוב מאמר השבוע המשיח בעיתון של כפר חב"ד, נכון? יש עיתונים כתוב. העורך היה מבוסס, שאל את הרבי עצמו. הוא אמר, אל תפרסם את המאמר הזה, ואם מכריחים אותך, סגור את העיתון. תקיף נגד. לא, זה תקיף נגד. ככה טוענים הזרם המתון. אבל הזרם השני אומר, נכון, אחר כך הוא שינה דת. אחר כך כבר לא. כי עוד לא בא הזמן, וכן בא הזמן. זה כזאת מערכות, זה אי אפשר. החסידים לא באים לקברו. הוא לא שם. החסידים לזרם המשיחיסט, הוא לא שם. מה זה הוא לא שם? הייתה לוויה. ובאביו זה היה בדמיון, זה היה ניסיון לטעות. אני לא מבין איך אומרים דברים כאלה. זה שטיפת מוח. יש שטיפת מוח חיובית כמובן, שמה ישראל המשל לגן השם אחד, שמה ישראל, כבר אמרת, אני אומר הרבה הרבה פעמים, בסדר, זה שטיפת מוח. יש אחד סופר, כתב יצירה קרנף. יש אדם, פתאום הוא קרנף. כולם אומרים, תראו איזה אידיוט. ועוד אחד הוא קרנף, ועוד אחד, עוד אחד. בסוף כולם קרנפים. זה ביקורת איך אנשים נעשו נאצים ופשיסטים. תגיד, אתה לא נורמלי שאתה נאצי. אתה לגמרי מטורף. אבל איך אנשים נעשו נאצים? לא בבת אחת. טפטוף, עוד טפטוף, עוד טפטוף. איך אנשים נעשו פשיסטים באיטליה? טפטוף קטן, ועוד ועוד. אחר כך שאתה בלי לשים לב, הוא נעשה מטורף. כמובן גם אצלנו יש דברים כאלה. הרבנים אמרו על חורבן גוש קטיף, היו לא יהיה. שמעתם? לא יהיה. לא יהיה חורבן גוש קטיף. לא יהיה חורבן גוש קטיף. אנשים האמינו שלא יהיה. מה כך היה? תפטפו להם במוח שלא יהיה. תחתדל שלא יהיה. מניין לך דברים כאלה? מטפטל דברים בראש. אז מה עושה החכם? החכם, כשיש הטיפה הראשונה, הוא מקים צעקות נוראות. אז הוא עוצר את זה. אבל אחר כך הוא כבר לא יכול לעצור את זה. זה כמו רופא. אתה בא אל הרופא, רופא, תשתעל. עוד פעם? לך לחדר מיעוט. אני בסדר, רק עשיתי, לך לחדר מיון. יש חבר אחד לא לשתו. הלך הרופא, בדק שום דבר, שום דבר, שום דבר. מה לחדר מיון? היה בחדר מיון. הוא אומר, סטודנט. איך קוראים לזה? רופא, סטודנט. סטאג'ר. הוא קורא לו ילד, ילד. הילד אמר, עוד מעט אתה מקבל התקף לב. הריצו אותו למחלקה, הוא הציל את חייו. אומר, הרופאים הגדולים לא שמו לב שיש לי התקף לב, הסבירו אחרת, והילד, הילד, הוא הציל אותי. הוא שם לב. אז לפעמים יש איזו תופעה קטנה, ורבנים צועקים, חמאס, מה, מה אתם צועקים? מה, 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 אחר כך לא תוכל לעצור את זה. אבל התניא מביא דברי חז"ל שאי אפשר לדעת מי המשיח. אז הם אומרים הזרם המתון. יש לו שמות שונים, זרם מתון, זרם אנטי-משיחיסטי, יש שמות שונים. הרי אומרים אי אפשר לדעת.
או, אי אפשר לדעת, אי אפשר כן לדעת. אתה רואה. וגם הזרם המתון, הרבה אומרים שהוא כן המשיח. אבל הוא מת. לא, הוא מת, הוא מת. המשיח מת, אבל בתחיית המתים הוא יהיה המשיח. אבל מי אמר שתחיית המתים וימות המשיח זה אותו דבר? הרב אומר, זה לא אותו דבר. בתחיית המתים זה נס הניסים. אדם הוא מת, הוא קם לתחייה. ימות המשיח, אומר הרמב"ן, בהלכות שולה מסור, וגם בהלכות מלאכים פרק י"ב. עולם כמנהגו נוהג. אותו עולם. אם אתה נופל, תקבל מכה בברך. אותו עולם. רק תחזור המלכות לישראל. תחיית המתים זה עולם ניסי, זה עולם אחר. זה הפשטות של דבר הרמב"ם. אפשר לחוק על הרמב"ם. אבל גם הרמב"ם אומר. יש שחולקים על הרמב"ם? יש שחולקים על הרמב"ם. שזה לא אותו דבר. ימות המשיח תחיית המתים. אין בין העולם הזה לימות המשיח אלא שיבוד מלכויות בלבד. שאנחנו לא משועבדים לטורקים ולבריטים אלא משועבדים למלכות ישראל. זה בזה טירוף כזה. אי אפשר לקבל הדבר הזה. אני לא מדבר אלה שהם אלוהיסטים. יחי אדוננו מורנו ורבינו המלך המשיח הקדוש ברוך הוא. זה כבר טירוף גמור, אבל זה קומץ קטן של כמה עשרות. חב"ד יחיו אותו. הקדוש ברוך הוא. אבל יש פה ושם בכתבי הרמב"ם, הרבי האחרון, רמזים פה ושם שאנשים לא בריאים יכולים לפרש בצורה למתנה. למה צריך יחידות? אתם יודעים מה זה יחידות? יחידות אצל הרב. מה צריך, אפשר בשיעור? לא, שאלה אישית. בסדר, שאלה אישית אין בעיה, אבל יחידות זה לא רק לשאול שאלה אישית, זה לזכות לגילוי. כי לעתיד לבוא, אומר הרמב"ם, כבוד השם יהיה נגלה לעיניים כמו גוף. חידוש גדול. אני אראה כבוד, לא השם, כבוד השם. אני אראה כבוד השם. וכדי להכין את עצמי לנבואה, שבנבואה אתה רואה כבוד השם בעיניים, אתה צריך לראות את הרבי בגופו וכבוד השם ברבי בגופו. יכול להיות שזה נכון, אבל זה סגנון מחליק. פה רמז ושם רמז. מה שבטוח שהרייץ אמר צריך לעורר, לעורר, לעורר למשיח, זה בטוח. וגם הרמב"ם אמר צריך לעורר, לעורר כל הזמן שיבוא משיח ולהתפלל ולפעול שיבוא משיח. איך? ולפני מותו הוא אמר אני עזיתי כל מה שיכולתי כדי שיבוא משיח, עכשיו זה עבודה שלכם. זה נכון המשפט הזה? ודאי זה נכון. ומשפט כזה אפשר להחליק? נכון, אפשר להחליק. אני עשיתי כל מה שיכול, עכשיו אתם תעשו. הוא המאז. זה לא יאמן.
אז יש אחד חוקר, דוד ברגר, כתב ספר שלם, ועבודה זרה חדשה, ישו נוצרי חדש, וגלם הזה גדלה. כתב לי, מה אתה אומר על זה? כתבתי לו שתי מכתבים, מה זה, מה זה, מה זה, מה אתה רוצה? אנשים טובים, אנשים ירא שמיים, כעס עליי, אתה לוקח אחריות, אתה ביטי. הספר שלו יכניס את המכתבים, אנשים טובים, אנשים ירא שמיים, מה אתה משווה לנצרות, מה אני יודע? חזר אחריות, הידעת הדתית, היא לא אחראית, היא שותקת. חוקר ירא שמיים, זה לא נכון. אבל שיש פה החלקה, אוי ואבוי. גם סאטמר יש החלקה. כמובן סאטמר חולקים על חב"ד בזה, בוודאי. להם יש החלקה אחרת. ולנו, עם הכיפות הסרוגות, אין לנו החלקה. או, יש לנו, איך לא מזה, קרח, החלקה על הקרח. לא זוכר את הסיפור. שפעם הגולם מפראג השתעמם, אז הוא הלך לישיבת פוניביץ', לקח גולם מישיבת פוניביץ', גולם מישיבת חברון, ופגשו את הגולם מישיבת מרכז הרב וישבו יחד ושתו קפה. גולם יכול להיות בישיבה הזאת, גולם, גולם, שומרים שטויות, ודאי, מה נעשה. אבל דבר מוזר, זה קשור מה שכתוב פה, דיברנו על ההבנה עמוקה אמיתית של המושג רוח הקודש, שזה לא פטנט כדי למצוא את האגר, את השעון שאיבדתי. אנשים המציאו, מי שאיבד משהו יאמר רבי מאיר בנימין. מה? מה רבי בנימין? רבי בנימין. רבי בנימין, מה הנושא? משהו. יאמר זה וימצא. או לא. אבל אין לזה מקור, לא יודע מי המציא את זה. מי המציא את הדבר הזה? הגמרא, הרי, ומי שאומר פסוקים וחושב שהפסוקים מועילים, איך זה נקרא? איסור דאורייתא של חובר חבר, נכון? אני חולה, איי איי, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, עובר על איסור דאורייתא חובר חבר. חובר חבר, הכוונה אומר פסוקים ומחבר נחשים, אני לא יודע מה. אז איך אפשר לומר תהילים? שאלה טובה. הגמרא כבר שאלה את זה. למה כשאתה אומר תהילים אתה לא עובר על כישוף? ספר החינוך מסכם. אני לא חושב שבגלל שאני אומר פרק תהילים זה יציל את החולה, אלא אני אומר תהילים, אני עושה מצווה, אני נעשה טהור, וגסרות שאני עושה מצווה ואני טהור, אז השם יעזור. זה בסדר. אבל מי שחושב שפרק תהילים זה טריק, הוא עובר לאיסור דאורייתא. או שהוא אמר את זה. אנשים שואלים אותי, מה לעשות עםם? אמרתי, תגיד תהילים. איזה פרק מתאים למצב הזה? תמיד יש ספרי תהילים, כתוב. מי שזה, מי שזה. אני אומר לו,
כל הפרקים טובים. תגיד איזה שאתה רוצה. אחרת יהיו לו להחליק בחובי חבר. הלוחש על המכה. יש לו מכה? כל המחלה היא בישראל לזה. רוח הקודש זה חוכמה עליונה נשגבה. כל זה לכבוד רבי שמעון בר יוחאי. טוב, ודאי שהתפילה פועלת. איך התפילה פועלת? אדם יתרומם, רצונו נעשה חזק כמו רצון השם. כי רצונו הוא רצון השם. עשה רצונו כרצונו. מה שאני רוצה זה מה שהשם רוצה. ולכן אני כזה מין רמקול אשר קליטה של רצון השם. אבל זה מטריד מריבונו שלה. צדיק גוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים, והקדוש ברוך הוא גוזר גזרה, כי עשה רצונו כרצונך. הרבה פרקים, דברות הקודש כרג', על התפילה ועל הרצון. ודאי שהתפילה פועלת. בגלל שהתפילה זה רצון השם. מה זה רצון השם? מה שכתוב בשמונה עשרה ועוד תפילות, הנעילה הרפתה. טוב, עד כאן.